זה היה לפני שנים רבות, ערב שבו שני המתאבקים עשו שם קרבות טאי צ'י. אחד המתמודדים לא הצליח לעשות שום דמו, מה אתה עושה פה? אנחנו צריכים לשדר. אליהו, תביא כבר את המיקרופון. אנחנו באמת צריכים לשדר או שהלך על כל העסק. תודה אליהו, עכשיו תקבל מה שמגיע לך. טוב, חזרנו. אם אתם זוכרים אותי, אני נמו, שדר החדשות שלכם, והיום זה הטורניר השני. האלופה שלנו, מיסטי הדרקונית, היא נמצאת פה לידי. שלום מיסטי. שלום! אני אלופה. כן, אף אחד לא יכול לנצח אותי. אבל היום יש מתחרה שאולי ינצח. מי לעזאזל? ג'יי הנמר. מי? ג'יי הנמר. איפה הוא? מי זה בכלל? תסתכלי מאחורייך. מי? מה? איפה הוא? מה זה? אני אנצח אותך מיסטי, אחד ולתמיד. עוד נראה את זה על הזירה. קדימה. תהיו מוכנים. טוב, עכשיו נעבור מהמרים העצומים שלנו. הנה. שלום פוצי. כנראה שהוא לא כל כך רוצה חיבה. טוב, עכשיו אתם תראו שוב את זריקת הכסף המסורתית. אוי, כמה כסף. זריקה מסורתית. טוב, עכשיו יאללה. עוברים למתמודדים, חבר'ה. נראה מי ינצח. האם זאת תהיה מיסטי, או האם זה יהיה ג'יי, ויקבע את המקום שלו בתור אלוף. בואו נבדוק. הקרב מתחיל בעוד כמה שניות. 3, 4. קדימה. שהקרב יתחיל. קדימה, ג'יי. סו. מה אתם רוקדים? אתם צריכים להילחם. רוקדים בחיי, תראו איזה חוצפנים. אתם צריכים להילחם. מה אתם עושים שניכם? קדימה, פייט! אוי, מה קרה להם? תזל. אוי, איזה יפה. זה מיכל רפאים ושאלו אותי. זאת מיכל רצינית! תעוף ממנו! מה לעוף? אני השופט גם. הם הלכו לקחת כסף! אל תיקחו! אתם צועדים! לאן אתם הולכים?
מצניח. שוט לפח. תראו את ניסים. זה השידור הצפייה. מצלמות. אני לא רוצה את עצמי. צילו. עוד פעם שוט לפח. באמת? מצלמה. טו-טו. אוי ובואי, בוא נראה מי ניצח. הנה האלוף שלנו. ניצח, ניסתי. חמוד. אתה ניצחת, בוא אלינו. הוא התמהר לפני שיגמר. הוא התמהר. אולי תקפוץ מהר? תודה. אליהו המיקרופון! אליהו אי אפשר לעבוד ככה. קח אותו בעצמך. I don't working. ביי. טוב, אין ברירה. חייבים לפטר אותו. טוב, עקב כך שאליהו לא רוצה לתת... מיסטי, מה אתה עושה פה? את הפסדת. יוזי. מיסטי! טוב, אתה ניצחת במיליון, אתה במיליון דולר, וכן, זה הרבה מאוד כסף. ותשתקי משם מיסטי, אל תבכי. טוב, מה יש לך לומר? אני מאוד מתרגש להיות האלוף הבא. תכננתי בכל הלב לקרוע את המיסטי הזאתי. היא כל כך חטה בעלתה. כן, זה מה שיש לי לומר. יש לך משהו להוסיף? ממש לא? אז תעוף! אתה סתם מבזבז לי את הזמן! מעניין, מי קורא? שלום! אתה בטח קוראים בשמחה. וג'יי זכה בהימורים. כן. לא תעוף. טוב, וכמו בכל תוכנית בסיום, אני מאחל לכם לילה טוב. כן. אוי. איפה? סימבה זה שהפסיד, הוא מתלונן. או שהוא מבקש חיבה לג'יי. טוב, כמו שמאחלים בכל לילה. רגע, לקחו את מיסטי לבית החולים? היא לא צריכה! תודה באמת אליהו. טוב, זהו. אז כמו שמאחלים כל לילה, לילה טוב עם שוקולדים, ואל תתפתחו שיצא לכם קקה בחיתול! אליהו, תסיים כבר את הסצנה! טוב, אין ברירה. תגידו לאשתי שאני אוהב אותה.